מערכות. אוקיי. אני רוצה להראות לכם את השער העוצמתי והמצמרר של מגזין האקונומיסט הבריטי שיצא בסוף השבוע לאור, במרכזו תמונה של דגל ישראל על תורן רעוע, בלב מדבר שממה עם הכיתוב ישראל לבדה. אחרי 55 חודשים של לחימה, ישראל נלחמת על הקיום שלה עם תמיכה עולמית פוחתת, תמונה מאוד קשה. ממש, Israel alone. עם לבדד ישכון. זה מאוד מצמרר, זה... זה... כנראה שם באירופה שכחו שאנחנו נלחמים נגד אויב משותף. כי החמאס הוא גם אויב של האמריקאים ושל האירופאים, ואיסס והחותים, זה אותו אויב. כן. ובמקום לבוא ולסייע לנו, אז באיזשהו כן, מקום הם פוגעים בלחימה אבל, הזאת. אבל פה אני, כשאתה מפנה אצבע, מאשים האלה, הם שכחו, אתה צודק. אבל יש גם אצבעות שמופנות אליהם. לא, לא, ברור שאנחנו עושים, ברור, מה אנחנו עושים ברור כדי שגם, לטפל בזה. ברור שיש לנו הרבה מה לעשות. אני מעדיף להיות פרואקטיבי באירוע הזה. העניין הוא שוב, ארצות הברית... קצר, יש לי עוד רעיון. משפט, העניין הוא שוב, ארצות הברית, כשהיא משדרת ככה, והיא משאירה את ישראל לבד, והיא משדרת את זה בבוטות, מגלידה... העיקר שאנחנו לא נשכח. שאת עצמנו ואת היעד שלנו ולמה אנחנו מחויבים, זה מאוד חשוב. ואולי יש גם משהו טוב במילה הזאת, ישראל לבדה. אולי... איילה, כשאני רואה את התמונה, אני רואה את ישראל לבדה, אבל גם היחידה שבסוף נשארת. בסוף כל אלה שיוצאים נגד מדינת ישראל ולא מתיישרים לערכים האמיתיים, הם נעלמים. בישראל אולי הדגל נראה ככה לפעמים, אבל היחידה שנשאר... לא, הדגל לא נראה ככה. הדגל, אנחנו ממשיכים לשאת אותו בגאון. מילה מהזווית שלנו, אני חושב שהמלחמה הזאת מוכיחה דבר שאנחנו יודעים הרבה שנים, קשה מאוד לנהל מלחמות ארוכות ולשמור לגיטימציה. צריך לעשות הכל כדי לקצר אותם. קשה מאוד לשמור בכל מצב, אבל... כדי להשמיד את האויב הזה, זה לוקח זמן. אבל רוצים להתעודד, אנחנו חייבים לסיים באייטם מעודד. רב תוראי נועם סיים את